והמשך של שני ממרים. אבל הם מאוד יסדים. פסחל יבוא אמר, רבי נולמין, אנט אחד ולא בחושבן, אנט אלא על כל אלוהים, שימה על כל סיסים, להתמושב ושפיסה בחשב. אנט פקסר תיקונים, קוראים לנסר שיר. וירקות כשמר לכם אדמור. ממור את זה שם רבי סיסר תשמבי, הוא אמר שם, שחושב כאן כל המדרג השמי, את מצירים סוף, עד עשר פיר את הסילוס. הוא מונה כאן כל המדרגס, מי את מצרנצף, את עד הפרדסים. הוא מדבר אז, אנט אחד, את מצרנצף. בכסר, זה עניין של פנים, זה כסר עתיק. כי ידוע שבכסר יש שני דרגות. יש הרי עניין של שירס, איזה שירס. כסר זה למעלה משירס. אבל בזה גופים, יש פנים, זה כסר, יש חסין, זה כסר. קוראים, זה עתיק וערך. ערך זה שורש. לצילס, ועתיק זה בחינת תחתים שמייצה ואינסר. אז אומרים עתיק, גם כי עתיק זה נקרא מרשון נתק ומבדל, אז זה אומר אנטו חד, ואומר ולא בחורבן. ובחינת זה אומר ולא בחורבן. מה פרוש לא בחורבן? שאין בחורבן, היום מנים להם לאחר זה. מה שיש כאן המדרכות של האחר זה, אז יש המשך אחד לשני. זה אותו החשבון, זה יותר נעלה, זה יותר נמוך. אבל זה, דרגה של חד, זה לא בחורבן. אין בחד מעניין מנימנים לאחר זה. כל עניין מנימנים לאחר זה, כל גם אילו על כל אלוהים. דרגה ראשונה לאחרי אנט אחד, אז הכל בעין הריך לגבי אנט אחד. ולא כן, אין נחשו בפרש לא בחורבן. אחר כך אמר, אנטי לא על כל אלוהים. זה אמר, זה חצין זה כסף. זה ערך. זה אמר, סתים על כל סתימי, זה חוכמה, זה ערך. לאט מחשב את פיסה בכלל, זה פנים מסך חוכמה. אנטי פיסה, זה קודם, אתה תפיר לזה סילות. אז יש כאן, זאת אומרת, חמישה מדרגות. אנט אחד ולא בחולבן, אחר כך לא על כל אלוהים, סתים על כל סתימי, לאט מחשב את פיסה בכלל, אנטי פיסה זה תיקון. עשר שירות. מבאר, דעתם שבצילוס, אז הצילוסים במספר, עשר תיקונים, בארבע בדרגות הראשונות, אז זה מספר. כאן יש מספר, מדוע? כי הצילה זה בכלל סדר ההשתלשלות, גבול. ובהשתלשלות שייכים למספר. למעלה משתלשלות לא שייך מספר. זה בלי גבול. והצילה זה כבר, ההשתלשלות זה שם יש גבול. שם יש מספר עשר. מזה מובן, בעניינים שחושב כאן נחלוקים בדרך כלל לגים לחלוקים. יש כאן בפרוטס חמישה מדרגות, אבל בבב כללים שלושה חלוקות. יש הגבול, הצילף, שם עשר. יש למעלה מהצילף. שם בלי גבול, שם לא שייך מספר, אבל אף הוא פיקן. והבחור שבן כפי שלמדנו קודם, זה כבר שייך, איזה שחות. ויש דרגה יותר, אנט אחד ולא בחורבן. בדרך כלל יש כאן גימל חלוקית. אנט אחד, שכוי הכנל על העתיק, מה פרש העתיק? שהוא נתק ומובדל משתל שלו. לא רק שהוא לא למעלה משתל, הוא נתק משתל שלו. אחר כך יש אנטי לא על כל אלוהים. שהוא למעלה משתל שלו, זה בורשייך לשתל שלו. וזה גוף אומר שלושה עניינים. לא על כל אלוהים זה אריך, שימה על כל סימן, אומר, זה חוכמה דרך, אז מחשב תפיסה בכלל, זה פנים מסך חוכמה, על כפיים, זה הכל למעלה ממספר, זה למעלה ממספר שלוס. ואחר כשאנת את הפיקס את הרתיקונים, זה עשר שיר, זה הציל הזה, יש תל שלוס. רב אמר, בערה ארבע, על פדי יונטק, משקס במים, רפוס לי, הגים על פעם אנט, אנט אחד חולו, אנט לא יכולו, אנט הפיקס הרתיקונים. הוא לא אומר אנטו סטים על כל סטים. זה אותו האנט. זה לא על כלו, הם סטים על סטים. לא אומר שם פיזה בכלל. זה הכל בכלל סיין אחד. למעלה משתל שלו. אבל שייך לשתל שלו. ולכן יש שלושה פעמים. מה המשך במיימר?
שעל ידי העבדה של מסירת נפש, מסירת נפש זה הרי עניין של, של מעלה משתל של עצמי. למה לגמרי? ועד, לא סתם לומר למשתל של עצמי, זה שייך לעצם הנשמה, אבל זה שייך לבחינת אנטוחד, אז על ידי עבדה של מסירת נפש ממשיך עם בחינת אנטוחד בעצם שלו. ועל ידי זה, אז הגיל למשלמה למטבע נמצא בטבע. זה הכתב במאמר תפשין בית. והנה, מזה שהם הרבה מהם לפוסחיליו. אז זה פקסר תיקון נכולה נהוגה בין העולמים. מה זאת אומרת? זאת אומרת, הטעם על הצורה לסתר של איזה סילס, מדוע? הכל ברוך הוא הפיקס. והציל אז עשר שירס, עשר סיכונים, בשומה להנהוג הבן לאומי. הטעם על התולסת עשר שירס, זה ברדי, שעל זה יודם תגיען נהוג עשר למס, המזה מובן, שמדרגל של המעלם עשר שירס, הם למעלם הנהוג עשר למס. אומרים, ברדי שיהיה נהוג עשר למס, אז זה, בשביל זה היה עשר שירס. מה מובן מזה? של המעלם משתל שלס. אז זה למעלם הנהוג עשר. מה פרשו נהוג הצילם? זה נהוג הטבע. מה פרשו למה למה נהוג? בסדר, אנחנו ברוך מנהיג את העולם. מה פרשו למה למה נהוג הצילם? למה למה נהוג הטבע? אז על פי זה מובן, שגם הגיל לדענתו ילואה וכולו, גם כן למה למה הטבע. בשביל למה למה הטבע לא צריך דווקא פרנסן תוכת. עניין של טבע זה גבול. זה בא מעשר פירס. הפספיק עשר תיקונים קוראים לעשר פיר לנהוג בנו. שאומרים אבל, למעלה משתל שזה למעלה מנהוג זה טבע. אז אם ככה זה גם הגיל של אנטי אלוה, שלמדת מאנטוחד, גם כן למעלה מהטבע, אבל במיימר אמר, שהמשוך עשה גיל של למעלה מהטבע, זה על ידי המשוך עם חנסן תוחד. הלם אמר שזה בחנסן תוחד. גם צריך להבין, דקים, שגם הנהוג הסירים של פטבע. אז הנהוג השיר עם סוף, מה אני אגציר להם באיפן זה? זה לא סתם הנהוג. זה מה שקש ברוך, מה אני אגציר להם באיפן זה? אנטו זה פקסר כול נכון להנהוג בין העולמים. הלום הצורך שבטבע תהיה המשך הסגיל לשלומה למטבע. אבל למה בכלל צריך למה למטבע? הטבע רגעים כמו הנהוג הקש ברוך. ובשאר השעיינים גם כן. כל הצורך עשה ספירס, אז מדייק אנטו זה פקסר שכול נכון. מה חסה בטבע? למה צריך למה למטבע? ובזה, אפשר לתרץ לכאורה שני עניינים, רבי מביא את שני העניינים, ומסביר שזה ביור אמר לי לא מספיק. מה ההבדל בין טבע ללמה למטבע? יהיה בזה באופן כללי שני אופנים. אופן אחד יש, מה ההבדל בין טבע ללמה למטבע? וזה למד שם, מובא בכלל הרבה מקומות. טבע זה מלשון טובה בים. מה פרוש טובה בים? מה ההבדל בין דבר ביבשה על דבר במים? אותו הדבר, רק מה? כאשר זה במים במחוסה, ולא ראינו את זה. כאשר זה הם. על יבשה זה גלוי, כולם ראינו. מה זה בנמשל? מה ההבדל? בין טבע למה למטבע? הקרבור חוסה, והטבע גם כן, והוא מניק כל רגע ורגע. כשאני הייתי עם החלפמנים, עם הרברובים, והוא עושה. רק מה? מכיוון שהוא עושה היום כמו אתמול, ואתמול כמו שלשום, כל יום אותו דבר, אז אפשר לשכוח, חס ושלום, שזה בא מהקרבור. אז כאשר דבר לא רגיל, יד רואים, יד מילים שיד השם עשו את זה. אבל כשעושה כל פעם אותו דבר, אפשר לשכוח. הלכם זה נקרא טבע, מלשון טבע בים, בן עולם. על פי זה, מה ההבדל בין טבע למעלה מהטבע? לא בעצם העניין. ההבדל הוא, אם בן עולם, אז הגלות.
זה הכל. יש הדבר יותר נעלה. נניח יהודי שהוא, יש לו הרגשה והכרה והרגשה, מרגיש ככה, שקריבורך מנהיג את הנס והטבע, הכל מנהיג הקריבורך. וקריבורך מהווה כל, כל, יום, כל רגע ורגע מהווה, אומר, מחל שמה זה ברשת. אומר, היא, יש עולם. מפסיק להגיד אין, ואין ואפס. אצל יהודי זה, יש גם כנבדל בין טבע למה למה טבע, וזה שכן. מה ההבדל? כאן פירוש טבע לא מעניין של מחוצה. ושלמוד אחר כך במיימר. למעלה בלכוס כביכול, יש שני דרגות. ובמהוויה ובמלכים. וכאן לא פירוש של הלכים לשון האסתר. כאן פירוש, יש פירוש כבר חסמצם את עצמו. אומרים גם כן שם טבע, ומלשון מטביע שטוב וחכם. מה פירוש מטביעים? עשו סדר, דבר קבוע. שברוך לסמצם את עצמו, אז אמרו, אנטו דפיק לצר תיקונים. מצד עניין של הספירוס נעשה גבול ונעשה בסדר, קבוע, שברוך מנהיג את העולם באופן מסוים לפי חוקי הבריאה. מה זה למה למטבע? ברוך מנהיג את העולם בלי כל הגבלות, למה למטבע. בנגיע השאלה, למה לא מספיק טבע? למה צריך למעלה מהטבע? אז אפשר להגיד שני דברים. לפי אופן השני, בוודאי אפשר להגיד. זה גבול שיהיה גיל לנסוף הבלי גבול. אם יש רק טבע, בין למעלה מהטבע, טוב, אז נכון, אנטו דת פיקסה תיקונה, כבר חושה את זה, אבל כבר חושה בגבול. אבל רוצים שכוונה להרגיש גם גיל לנסוף הבלי גבול, זה צריך נס. ובאופן הראשון אמרו, עוד יותר בפשטות. מדוע צריך גם למעלה מהטבע? אחר זה אפשר לשכוח את השלום על כל העניין. הרב מביא כאן שני הדברים, ומסביר שזה לא מספיק. רשקול המסביר, מביא את העניין, שלחור היה אפשר להגיד למה צריך נס, למה מספיק טבע, שכאן הלכוז בגבול ועושים בלי גבול. אגב, מה הוא שאל? הוא שאל, למה צריך את המשך הזה גיל שומע למטבע. מכיוון שכל בר חסר, וגם דדר שנסף מנסים על דדר ספיר, ועל דדר ספיר זה בכלים, מה השאלה? השאלה היה, רק שבר חסר את ספיר. והם שמנהיג הספירס, ועל ידי סלפשוסי בקילים דה הספירס. הנהג עשה אלמד, שמאיר המלובל בלמד, המסלבל בלמד. בדי שאיר סלבל בלמד, על ידי שמסלבל צחילה בקילים. קודם האור מצלבד בקילים, בקילים דה סילס, ועל ידי זה, לבשות, באחר כתל, למעט להנהיג את הלמד. אבא מלא, אז נגיד, אז על זה צריך, מה השאלה, למה צריך לומר למה הטבע? וכאן מוגבל, מלובד בקיר. אבל הרי גם לאחר שער מסלבל בקיר בלמד, גם כעת הכושר מסלבל בלמד. אפילו לאחר שמסלבל בקיר בלמד, וזה הענוק זה טבע, גם כעת הכושר מסלבל בלמד. תמבור, בהמשך תפרס המחבוב, זה שבנוגע זה טבע יש עין התמידיות, אגם שטבע מחייס על כשום לובר בנוברם, שחייס מובו. למדנו את זה כבר, אם אתם בוחרים, אתם בוחרים או לא? מה הם מרקים את סייסך? שם הרבה מביא את הקדם, מה שכתוב, אתם בוחרים. שכתוב בקדם, שמשני אופנים אפשר לדעת גד לסבר. מה פרגד לסבר? זה שמר, הן מעניין של נס והן מעניין של טבע. מה החידוש כאן? שאפשר לדעת שיש בעיר אילון גם את טבע, זה לא חידוש, וזה שאפשר לדעת. יש חריכים על פי שכל, שעולם לא נברא מעצמו וגם אחר כך לא מתנהג מעצמו. יש מברב, יש מניק.
אבל זה שאפשר לדעת מלמד. אפשר לדעת בפשטז, כשקבוח צמצם את עצמו להנהיג את העולם, דרכה זאת בלכות, לא עניין הבלי. אז הקד אמר לא, בשני אופנים אפשר לדעת גד לסבר. מה תכוון גד לסבר? גם עניין הלכות הבלי גבול. איך אפשר לדעת? מנס, וזה אפשר לדעת גד לסבר. העולם מגבל בשום מגבלות, עושה מה שהוא רוצה. הוא אומר ככה, אפילו הנוגס הטבע, יש בזה גם עניין של תמידיות. ותמיד זה לא נחלש ולא נפסק. דבר מוגבל, אבל צריך להיות נפסק. ואיך זה נפסק? לא נפסק פתאום. נפסק ונחלש ונחלש ונחלש, עד שנפסק לגמרי. דבר בכלל כתוב בחיי, התינק משנה לדמס חילס יבש. מתי בן אדם מתחיל למות? מרגע שנולד. כשנולד, יש לו בכוח להיות 120 שנה. עבר שנה, הכוח נחלש, יכול להיות רק 119. כאן אבל, כבר חרצה שית אלפי שנים, לא יותר. אבל באמת ששית אלפי שנים אלה, זה חזק עם קיי מבור. עניין תמיד יש. למה זה לא נחלש? יש כאן הפסיד עניין של בליגו. המדבר בסמך ווב, איזה בליגו? כל גט... איזה דבר בתמיד? הטבע זה... אומרים, בכל יום השמש זורח במדרך שקה במערב. בדבר זה לא נחלש. זאת אומרת, הטבע זה בתמיד יש. החיות על קשב הטבע לכורך חיס מוגבל. וכאן יש עניין הבליגו. אז אומר בסמך ווב, מפני... זה היה שבנוגע זה טבע שאין התמידיות. הגם שטבע זה מחייס וגיש מולו בלבנים רואים, וחייס כאילו לבדו חייס מולו. אומר, מדוע? כי שרש החייס מולו בלבנים רואים מרקב. זה לא מקלם, אלא מרקב. ששר שישרש הקו זה מרצף שליף. אז על כפנים, מה רואים? שגם האור המסלב בלבנים זה קו, זה גם כי... יש כאן בגיל עניין של אינסוף, בריבו. אז אם ככה, ואף עוד כן אומרים, תשלם את זה טבע, זה עוד ישנים שבגיל לשומה להם הטבע. למה אומרים, תשלם את זה טבע? עוד גיל לשומה להם הטבע, לכאורה מספיק, גם כאן יש עניין לבריבו. כן, אלא למרות איך מנה... בפשטס, אם אתם מדברים במיימר כמצייצך. למען... השם המדביר. נכון. הבלי גבול אבל, הבלי גבול שבטבע, התמידיות, זה לא דמה לבלי גבול שבנפש. סוף סוף בנגיע למה הבלי גבול? הבלי גבול בנגיע לטבע. הבלי גבול זה נחז בעניין של גבול, בנגיע לעניין הגבול. שהטבע הזה שהשם זורח במדרך שקה במערב, שהגבול זה בתמידיות. אבל בלי גבול טהור, לגמרי בלי גבול, שלא מלובד בגבול, ועל די הנס, כאן זה בלי גבול ממש. ושם מסביר שני עניינים. דבר אחד מסביר בפשטיות, צריך להתבונן. נכון, התמידיות שבנוגע זה טבע, גם כן אפשר לראות בלי גבול, אבל צריך על זה לסבול. דבר אחד אומר, בנס לא צריך לסבול, צריך מיד שאינסוף בלי גבול. ועוד יותר אומר, אפילו אחרי הסבול, אז גם כן סוף סוף, הבלי גבול בנגיע לגבול, לא בלי גבול טהור. כן, אבל כאן הבא אומר סוף סוף, אבל לא... אם זה היה כל העניין, לא היה כל כך התלוות דווקא בנף. זאת אומרת, סוף סוף גם כן בלי גבול. מה כאן הנקודה שנגיע כל כך, שיהיה עניין של נף. והוא מוסיף גם כן בערה 8, מראות יותר.
רדק מציל לכם על מצרים טוב שם בישראל. דעש הגילה בלי גבול ניסקי שמרקב, וגם בגבול, באיסם גם לגבר שקיר כדמצים. זאת אומרת, נשעד רבה. יש מעלה. אתם בחרים או לא? לא כולם זוכרים. זאת אומרת, האמת. מסדר שקדם עושים צום. לא היה אפשר להיות עולמות. זאת אומרת, יש בה הגבלה. איפה הוא? למעלה מעולם. אבל בעולם לא זה לא שיש. כשאומרים, אבל קו, מצד אחד זה קו, אבל מצד שני, נמשך בלי גבול גם בעולם. בלדר הזה אמר גם זה. נס, בנס מתגלה יותר על סוף של לפני. נס, בנס נשבר הטבע. מדוע? כמו שלך התחילה. קשה הרי עיר נוסף שליף נצינת, נוסף מיר מל מוכל, לא יעמקים לילומים. אגם כעת, שמיר העיר נוסף, הנשבר הטבע העולם. קריס ימסוף. הטבע שהים נזל נשבר. אבל העניין התמידי שבטבע, זאת אומרת, זה בלי גבול כזה שבא אפילו בגבול. אז זה יש יתרון, אומר ככה. הבלי גבול של מרקב, זה גבל גם בגלל בטבע, זה איסל נגבר שיום אפילו. אני רוצה לחזק, לחזק את השאלה, מה כאן כל כך העילוי, דווקא בלמעלה מהטבע, אדרבה, בטבע יש תמידיות, ובפרט אחד התמידי שבנוגע זה טבע, ועוד יותר יש יתרון לגב עניין הניס. מה כאן כל כך עניין? ובנגיע לביור אחד. כעת אומר ביור שני, לכאורה יפר לאמר, דקיב, נדידי השקל ברוך המה נגד סילמו פטבע, ותומד בשובן, בכל ים וים, השם לדרך מדרשקה במהרי, בלדר, זה בכל ים הטבע, לכן ניכר בגילוי, שקל ברוך המה נגד סילמו. יש מוקים ליטי, שיהיה לו מצנג מעט. מביא כאן ברע תשע, וזה העניין שטבע, לא שנצא בו בים. מלא. אבל על די הניס שלפה ממקל ברוך מושן את הנוגס הטבע ומכיח שגם הנוגס הטבע ממקל ברוך. ומכיח לא רק שהנס בא ממקל ברוך שגם הטבע בא ממקל ברוך. למה זה אחר כך בא ממר איך זה מכיח גם על הטבע. אבל אז זה ביור שני, למה צריך לנס? וזה שיהיה בגיל, אחרת אפשר לשכוח. אבל לפי זה, אז השלם הזה טבע, שהיא ניכר בגולש הטבע לקוס. אבל במים הרמר, תולד עבד עם צרס נפש, נמצא בטבע, הגילו את הלמי למטבע. אפשר ככה. מה כאן נגיע? לפי ביור השני, מה כאן נגיע בעניין של מה למטבע? כאן נגיע שיגיע למעלה מהטבע, או שיהיה חכם, הטבע הרי גם כן בסדר. לפי ביור השני, אין מעלה בלמעלה מהטבע לגבי טבע. רק מה? אם זה נעלם, זה גלוי. על ידי שיש למעלה מהטבע, בדיוק אנחנו מוכרחים שגם הטבע לקוד, זה לא מעצמו. אם יהיה לנו חכה אחרת, זה גם כן טוב. הלמעלה מהטבע כאן זה דבר דדי. לא צריך הלמעלה מהטבע, צריך שיהיה איזה דבר שמוכיח על הטבע. אבל מלשון המאמר אומר, שנמשך הגילו של המעלה מהטבע. ולא פירוש, יש עניין אחר שמוכיח מה זה הטבע, שהטבע לקוד. צריך הגילו של המעלה מהטבע צריך. אז על זה שואל, למה צריך הגילו של המעלה מהטבע? מה לא מספיק? נניח יהודי שיודע שהטבע לקוס, הוא מרגיש את זה. אז כל ביור השני מה שאומר כאן לא שייך. זה רק להוכיח.
ואומר במיימר שצריך הגיל שמה למטב. אלא מה? ביור הראשון. נגיד, מפני... לפי ביור הראשון לא צריך סמו חכם את הטבע. צריך פשוט, זה גבול, צריך... רוצים גילוי יותר נעלה. אבל בנגיע לביור הראשון אומר... שאם רוצים עניין הבליגו, גם בזה יש עניין הבליגו. סוף סוף זה קשור. בנגיע אחר כמו לחור, יפה למר עניין זה, אבל עניין זה בערב בכלל לא גורס. לא, לא זה מה שכתוב בחסידות. כתוב שצריך הגיל שלמה למטבע. לא סתם בצור הוכחה, דבר דדי לא הוכחה שטבע. כדי להוכיח שהנוגס הטבע זה מהקודש ברוך הוא, לא מספיק אטמידיוס שבטבע? לא מספיק מה? אטמידיוס. לא. אפשר לשכוח. מה אומר? אתה מדבר על קטע זה? כן. זה מה שאומר. יש מוקים ליטיב. וזה שזה לא נכון ככה. גם בנס זה מוכיח על הטבע, זה גם איזה איזבוינינוס. על מה אתה מדבר? גם בנס צריך לחשוב שכמו שבנס, ככה בטבע. והבדל גדול. ראש כל רואים כאן אלוקות. רק מה, נגיד, שפעם מצנג מסמו, פעם מצנג... גם כן צריך הוכחה, נכון, אבל זה לא, לא דומה. על כפיים הרב אמר, אבל זה בכלל, הרב בכלל לא גורס ביור זה. אמר, לא זה כתוב, כתוב, לא בודי לגלות מה זה טבע. אמר, למה? שצריך הגיל לשלומה למה טבע. לא בתור דבר זה. בואר בכמה דרושים, דשאיר שהטבע משם הלכים, הלכים בגמטרי הטבע, ושאיר שניסים משם הווי. מווי הראשון, ובשם הווי יודע סלי. ילד הסלים וילד הסתחת. סתם כולם יודעים את זה. דעת סלין, למעלה יש למטיים. דעת תחתן, למטה יש למעלה. דעת סלין, שם הבאי, דעת סלין. שלמעלה יש למטיים. היינו, שכל היסבוס, יעין ואפס וכל הכמיקל עכשיו. ההבדל בין שתי הדעות בפשטס, והם משהו למעלה והם משהו למטה. בדעת סלין, אז למעלה יש. בדעת תחתן, למעלה אין. אבל מה שנגיע כאן, רבי מביא כל הדבר, אבל מה שנגיע כאן, מה זה למטה? אם למטה יש או למטה אין. ומפרש רק זה. למעלה יש למטה אין, שכל היסבת אין וכל כמקלוחשת. ושמלקים בדעת תחתן, שבריאים עין ליש, עינו שנברואים ומתייס יש. אמר בסגריים, בחצי רבוע, והכך על כשמה ושם נקרא בשמיים, עין שנמוסק. ושום אותו אומר כל הדבר. על משגיע כמה שלמטה. אם למטה יש או למטה עין. יש להם הר. וזה, אז זה כתוב בכמה דרושים אומר, שזה בשם הלכים וזה בשם הווי. בשם הלכים וזה הבטחתם, שם הווי את הסל. יש להימר. מה הקשר של הבטחתם ודסלים? שם הווי ושם הלכים דסלים ודסטחתם. יש להימר. ועל דרך אמור מוקם אחר, זה סבא שם שם הלכים בדרך הסלאפשת. בראשית בורו הלכים. יש ידוע, יש שתי נוסחאות במטבע. אנחנו רמטת של ניברו אלו, אתם שניברו אלו. יש עוד נוסח. עתת של ברוס, אתם שברוס. ומיוסד על שני פסוקים, יש פסוק, בנגש המלכים כתוב, ברשת בור הלכים, בנגש המוואי כתוב, יאללה שמוואי כציבה וניברו. לא שכברך הוא ברא, כאילו שנברא מעצמו. מעצמו, חס ושלום להגיד מעצמו. וזה הכל בכוונה. זאת אומרת, אבל בדרך ממילא. אבל אחרי שכברך הוא רוצה, אז ינסה ממילא, לא מתלבשים בדבר. מה ההבדל בפשטות?
אם אומרים, בדרך אצלאפלס, בדרך ממל. שאומרים, להבדיל צו בנדם, בנדם עושה איזה דבר. הדבר תפס מקום לגבה ולא. אחרת הוא לא עושה את זה. זה גופה שעושה את זה, אז זה מגיע לו. נושא בדרך ממילא, מה פירוש? לא נגיע לו כל העניין, זה נושא ממילא. אז מה מובן מזה? בשם אלוקים כתוב בראשית ברא אלוקים, אז אי אפשר להגיד שהעולם הוא כלום. הקדוש ברוך הוא מהווה אותו, מתלבש לעשות את זה. בגשם הבאי, זה דרגה של אמר למקור לרומץ, העולם בכלום, זה נעשה ממילא. אז במילא, אז הרב מקשר את זה עם ימה שאומרים שבשמלקים דסתחתם שם הבאי דסל. כאשר עושים בדרך אסלאפשוס, אז העולם זה דבר, העולם תפס מקום. אתה לא יכול להגיד שהעולם הוא כלום. הרי עושים את זה. למרות שכל המציאות שלו, זה רק מה שכבר הוא מבא את זה בכל רגע ורגע. אבל זה לא אומר שזה כלום. כאשר הכבר הוא לא יפסיק להגיד לי על רגע אחד, אז הכל מתבטל. אין שום דבר. האם ואפס. אבל כאשר הוא כן אומר, הוא אומר, היא זה והיא זה. אז כל דבר יש לו, הערך שלו והתפיסת מקום שלו, זה דבר כזה, זה דבר כזה. אבל מה זה פרשלמטי יש? כאשר הוא מסומבי בדרך המילה, העולם לא תפס מקום. זה שום דבר. אבל כאן כתוב קצת אחרת מה שאמרתי. תקלות בפנים. עשיו שמשמלקים דרך אסלאפ לבריס ובורלקים. וזה אמרה, שהוא מוקר לין היסבוס. מכיוון שאומרים שזה בסלאפ, אז זה מראה שהוא מוקר לין היסבוס. ברלוכים, הנברואים, שנסהב ממנו, הם טיפסים מקום לגבי. והביסו שם רק ביטל היש. על מה הלך ברלוכים? על היסלאפ שהוא עושה על זה שהוא מקור. פשוט פירוש המילים. אבל לא חלו הלך על האסלאפשוס. זה בדרך אסלאפשוס. זה מורה, זה מורה שהוא מוקר להם אסלאפשוס. ולא חלו, כיוון שהוא מקור, הם לא מטיפים מקום לגבי. והביטל שם רק ביטל יש. דעת תחת משלמת יש. האסלאפשוס שם שם הבאי, היא באיפה שהוא בדרך ממל. יאללה שם הבאי כציבו ונברו. דברו מעצמם, שזה מהירה שהוא מופלא מן היסבס. בלוכן, שום פעם, מה כאן בלוכן? שהוא לא מקור, בלוכן הלך על המופלא. מכיוון שהוא מופלא מן היסבס, בלוכן, נברואים שנמצא ממנה, אין הם טיפסים רק מגבים. ביטל במציאס, דעתל נשלמתי. יש בסגנון של המאמרים, פעם כתוב באמת ככה, אחרת. מכיוון שאיסלאפשוס, אומרים דרך אגב, מדוע ביצור, אומרים, הוא מקור, אבל מסיימים איסלאפשוס, ולא חן זה תופס מקום. ושני עניינים. ניקח לדוגמה של בן אדם לעבדו. ואדם עושה איזה פעולה, אדם ברק אבן, לדוגמה. כאשר הוא זורק, הוא עושה איזה פעולה. כשהוא עושה איזה פעולה, הוא מתלבל בזה. זה לא בא ממילא. וזה גוף העשייה. ויש לשון בחזיז. אי אפשר להגיד שזה כלום, דמלי כמה מהווה. אם הרי מהווה, אז זאת אומרת, הוא מוים. יש אבל עוד דבר. לפני שהוא זורק, נדבר על עניין אחר. לגבי כוח המעשה שלו. אז הפעולה הזאת, יש לה איזה ערך או לא? אם אתה רוצה לדעת
עד כמה יש לו כוח ביד. ואתה יכול לראות מזה, אחד יכול לזרוק אבן קטן, וגם כן רק חצי מטר, לא יותר. אחד יכול לזרוק אבן גדול, וכמה מטר. מדוע יש לו כוח יותר? זאת אומרת שגודל הכוח אפשר למדוד ומתבטא בהפעולה. מה הפעולה יותר גדולה ומראה יותר לכוח. במילא, אתה לא יכול להגיד שלגב הכוח זה כלום. מה הכוח? מה פירוש כוח? זה שהוא יכול לעשות דבר זה וזה. וזה מקור אליו. אז לגבי דבר שלא מקור, אתה רוצה לדעת דברים יותר נעלים. ואדם לומד משהו, מגיעם בעניין, ואחד ביד איזה פיסת נייר, ומגודל ההתעמקות, אז עושה עם הנייר ככה או ככה, בכלל לא יודע שהוא עושה את זה. במקום אחד כתוב עליו, אומר, שסוף סוף יש איזה שחות. מדוע נקמת הנייר ככה או ככה? תלוי לפי אופן ההתעמקות. זה קשה מאוד להבין את זה. אין סתם ככה. אבל להגיד שהעיון השכל זה מקור, זה לא מקור. זה לא רק, יש עניין שאומר בדרך מילה, בדרך הסלפשות. כאן לא רק עניין בדרך מילה. הוא מובדל, הוא מופלא מעניין זה. הוא לא מקור לזה בכלל. לידך, הכוח זה מקור. וזה מתבטא, זה עניינו, מה פרוש כוח? כוח, הכוח שיכול לפעול. וגם, אז יש התפיסת מקום, מצד עצם העניין שהוא מקור. ומה שמתלבש לפעול פעל פעולה בדרך הסלפל, זה כבר יותר תפיסת, זה תפיסת מקום יותר. אפילו לפני זה, כאן הרב רוצה להגיד את תפיסת מקום, מה פרש למטה יש או למטה עין? למטה יש לא רק מצד הסלפל. אומר, אפילו מצד עצם המקור, זה כבר גם כן תפיסת מקום, תפיסת מקום יותר דק. לאידך משם הווי, ובכלל המקור זה מופלא, אז לגמרי אין שום שזאת מקום, אין שום מיניון. כאן אבל לוחין הולך על המקור, והלוחין במגיע הבאי, דסלין, הולך שעל המופלא. וזה זה הולך. במילה, על כפן, אז מובן הקשר של הווי ולקים, דסלים ודסטחתם, מופיע בחסי ריבוע, מדוע זה קשור גם כמיין, בדרך מלא, בדרך אצלפס. מבוא הרבה דרושים, נקמי שבעניין השם, שבשם הווי ודסלים, שם לקים ודסטחתם, על דר הזה גם בינס וטבע, אני משוח מהווי ולקים, שנוג עשה טבע אם זה דסטחת, ואני שם שומע לצם לכם דסט. כך כתוב. אז שלומדים בפשטית, מה הקשר של נס וטבע אם דסטחת ודסלין? זה צלום דס כזה. מכיוון שזה נמשך מהווי ולקים, טבע נמשך מהלקים, ונס נמשך מהווי, בעניין של הווי, אבל לקים, דרך דסטחתם דסלין, אבל גם נס וטבע זה גם כדסטחתם דסלין. אנחנו לא רואים כאן, בפשטית, בשיטית, לא רואים כאן קשר של נס וטבע דסלין דסטחתם. רק זה חשבון. והרי בא משום הווי ולקים, אבל מילה, והווי ולקים, כשום דסלין דסטחתם, מילה נס וטבע גם. אמר, יש להימר, השייכה של נס וטבע לדסלין דסטחתם, ולא רק מצד שורשם,
כשר שניס מהבית, שר שטבע משם מלכים. אלא, מכיוון שזה מהבית ולכים, ולכים הזה קשום דסל, אלא, וגם את זה עניין של נס וטבע עצמם. כזה עניין של נס וטבע עצמם, כזה עניין זה גוף את זה, זה עניין של דסל ומדסח. ועניין. הנהג הזה טבע היא שכבר חומה נגד כל ניברו לפי עניוני. שניהם מנהיג הקודש ברוך, אבל זה הבדל גדול. כאן הקודש ברוך המנהיג לפי גדר הנברואים, לפי עניין. ומאירי, שבהנהג הזה נברואים טיפסים מוקים, ופשלומתי יש. ברוך מתחשב כבר יכול עם גדרי הבריאה. הוא מנהיג את העולם, פעם קצת ככה, פעם אחרת. זה לא הלך, אבל באופן כללי, לפי חוקי הבריאה, כל הנברא לפי עניין. מדוע? זאת אומרת שהנברא טיפס מוקי. הנהג הניסית, שכבר חומה נגסה אלם פרציני, ולא יקפי תכונות בטבע הנבראים. מדוע? כי בנהג הזו הנבראים אינו טיפס מוקי, למטה אין. ועל ידי הניסים הנמשכים באילם, מה פשוט נס נמשך בין? שגם בטבע נמשך גילד אל מלא מהטבע. אז זה נס החיבור, זה דס תחתן ודס אל, נס החיבור. למה באחד באחד? אומרים בכגב, מה זה למה באחד באחד? יש אחד של ייחודי לה. אתם יודעים פשוט פירוש הפשוט. איך מתחיל? כגב נותנים תחתן. לילה באחד, הופך יסוף, דרך קצת ברוזה דרך. מה פירוש רוזה דרך, אתם יודעים? לא יודע. הפירוש הפשוט הוא, יש אחד ויש ווד. אחד ייחודי, לא הווד ייחודי, תצא. באחד, העניין של ארדת השם בגיל, אומרים אחד. בווד, זאת אומרת, האותיות, אחת דלת, מתחלפים באותיות ובאין דלת. אז כאן זה, האחד זה בהלם. אז זה פירוש שפשוט רוזה זה האחד. זה רוזה סוד, זאת אומרת, זה לא בגיל. וככה פירוש בקום קום. רב אמר פעם, הפירוש לב, זה רוזה, הפנימית, הסוד של האחד זה בבועד, בחוץ התואר. שם נמשך הפנימית. אבל זה כבר פירוש עמוק על פחסידס, אומרים. אבל בפשטס זה לא. אבל שניים נקבעו פקולשים כל אחד. אז צריך לחבר, ייחוד אלוהי וחוד התואר, את הסלם, את הסטחתן, ואומרים למה באחד באחד. מה זאת אומרת? שגם בדסטחתן אומר הגילו של דסלם. אבל זה מה זה בא כשניסים. על די הניסים נמשך בעולם. כשבהטבע נמשך הגילו של מעלה מהטבע, זה בא בהטבע, אז עדיין מה נעשה, חיבור תעשה להם דפתק. כך כתוב. גם כאן אותו השאלה, זה כבר אומרת, למה לא מספיק דפתקתם, למה צריך דפתק להם? ומה הפירוש בזה? אם זה רק להוכיח, מה זה דפתק? למה תקף? על דרך אותה שאלה. על דרך השאלה קודם, השאלה קודם הייתה, למה צריך לומר למטבע, למה לא מספיק הטבע? הרבי מתחיל בשור שני, בעניין של הווי ולקים, בעניין של טבע ונה זה קשור עם דסך ומדסל. וגם כאן צריך לחבר למבח דסך ומדסל. כשלומדים בפשטת תמיד, דעת סלם זה האמת. מה האמת? למה לי יש לו מתי? כולו כמה כלוך שם. דעת תחתן בדרגה נמוכה, זה כבר לא האמת, האמת ממש. כאן העולם תפס מקום. האמת של כבר בקרבות כולו כמה כלוך שם. אבל מבור בדרושים, בשתי ידי עצם אמת. דעת תחתן גם כן אמת. מדוע? בשתיהם יש להם שיר לבעת מוציר נסוף. בנוסף יש להם שני עניינים. שלומי למי לדין קץ, שלומת המטה דין תחת.
ושני עניינים אלה הם אשר של דפתח מדפל. להבדיל של בן אדם, יש בן אדם שהגדלות שלו כך מופד מפאר פנות. מיד כשהוא נכנף, מיד כשהוא הולך, הוא עדיין לא אמר שום דבר. אבל רואים עליו, ובגיל רואים עליו הגדלות. רואים שופטיבי, איש מרומה מהם. יש עוד באחד, שהוא לא פחות גדול ממנו, והאדרה יכול להיות עוד יותר, ולא ניכר עליו שום דבר. שום דבר לא ניכר. מדוע? לא פשוט, הוא לא כל כך גדול, אדרה. יש שני צמאות בנפש. יש אם זה מתפשט, והגדל שלו בצנוע של הספשטות, וכל מה שמתפשט יותר, אז אפילו ילד קטן, יש לפעמים צריך ברדס לראות. יש לפעמים בן אדם פשוט גם כן יכול לראות. יש אפילו ילד יכול לראות. כל מה שמתפשט יותר, אז אפילו אנשים הכי נמוכים גם כן רואים הגדלות שלו. והספשטות. יש אבל עוד עניין. אדם, זה הכל כל בתוכו. ועוד יותר בתוכו, וכל מה שיותר בתוכו בפנים, באילו אחרי לו יותר בתוכו, אז לא מתפשט לחוץ. אז לא רואים שום דבר. מה הפירוש? מה ההבדל? יש תנועה של הספשטות, ויש תנועה של עלייה. לא של הספשטות, עד רבה. כל מה שיותר בתוכו, אז זה פחות לחוץ. מה הפירוש, מה ההבדל בפייל בין שני, בין שני, בין אותם שניים? מה ההבדל? מה יותר, יותר גבוה? מה יותר גדול? לעשות? או איך אומרים? לעצור. אחד יכול לעשות, לעשות, ללכת, לדבר, ואחד יכול, למרות שיש לו מה להגיד, והכל כובש, כובש בעצמו, אומרים כובש, ושותק. מה יותר קשה? להתפשט או לעצור? לשתוק יותר קשה. מדוע? זה עניין של הספשטות. זה עניין אדרה, בהיפך ההספשטות. להיות בן אדם, מדוע יותר קשה? כאן זה יותר פנימי בנפש. עניין פנימי של אדרה, בעלייה להיות בתוכו. מכיוון שיהיה בתוכו, אז לכן לא ניכר לחוץ. גבורה, איך כתוב? זה גיבר הקיבה שעשית לי. זה בן אדם פשוט כבש. גם רגנו בכל עבור שסק, גבורי שסק. אבל יש כבר יוכל למעלה שני עניינים. יש כבר יוכל למעלה עד אין קץ. באילו יחרילו, וכל מה שבאילו יחרילו, במילה לא מתפשט. ויש עניין למעט עד אין תחת. הכתוב שם, דרושים, שזה השורש עושים דפלים ודפתחת. מצד הגילוי די נוסף, מה זאת במפנים? שתיים יש שם שיר בעת מציר נוסף. בנוסף יש שם שני עניינים. למעלה דין קץ, שלמת המטה דין תכלס. ושני עניינים אלה הם השורש של דפתחת ודפלת. מצד הגילוי די נוסף, שהוא בגילוי בכל מוקם למעט המטה דין תכלס. אמר נשם, נרגש כולו כמי קלוחשו, ודסלין של מתיים. מסעד ההלם דרנסוף, שהוא מסעלה, עד הבצלון בעלייה ובעצמותים, למעלה נקץ, המסעד זה נברואים במציאס יש, דעת תחתם של מתי יש. אז מה כתוב שם? כתוב שם חידוש גדול, שדעת תחתם גם כן אמס. זה שלמטה יש,
זה לא סתם, לא סתם עניין, הנבראים לא מרגישים את האמת. ויש לזה שורר באינסוף, מה השורר באינסוף? שהוא בתנא של עליה, למה אלא דנקס, המצד זה עניין עליה, אז יכול להיות, אז יכול להיות העולם זה יש. אין לך מה לשאול? בגלל שהוא לא בגילוי. אז זה פירוש אמת. אחד יגיד, מה צריך לדבר דפתחתן? דפתחתן ויודעים שכברך מנהיג את העולם, מהווה את העולם כל הרגע. רק מה העולם תופס מקום? נגיד יותר מזה. אחד עבד עבד יזור. איך יכול להיות דבר כזה? ודאי כשכברך מתעלם ומתעלם את שיכול להיות עבד יזור. לכן עבד יזור זה רשתיות. מה קיים? בסוף, מה אתה אומר? מפי שכברך הוא לא בגלוי. לא נרגש אמת. איזה אמת זה? כשלומדים בפשטס, אין שום הבנה למאמרים האלה. אלא מה? הפשט לא סתם נעלם, הפשט מצד זה, מצד שלמה לנקד, זה נותן מקום על איבד האמת שיש, שלום זה יש. ובדפתחתן, ולמה זה יש? לא מפני שלא נרגש אמת. נרגש את זה מפני שאינסוף לא אומר את אינקט. זה פשוט. תקף נלמד. לא מפני שלא נרגש. אם זה לא נרגש, אז זה היפך האמת. אבל זה ללמד אחר כך. ראש כל זה בשל שלך אחרת. אם זה אמת, למה צריך לומר באחד באחד? זה קשה חבר דסטחתם דסטלים. למה לא מספיק דסטחתם? הרי דסטחתם גם כאילו. צריך להבין, כי אם שגם דסטחתם כאילו שבאתם את זה לנסוף. אלא מה? נגיד ככה. נגיד, מתי דסטחתם אמת? אם נרגש בזה, נרגל בזה אמש, נרגל שלמה זה הם פסדים נוסף לומר את זה כזה. אבל בלי זה, אז זה לא אמש, אם אני לא נרגל. על איזה מה נרגל בדעת תחתן, שאם דעת תחתן לעצמו, אז עדיין, לא נרגל בשביל זה מסדים נוסף. אז אם אני נרגל סתם ככה. סתם, זה שעולם תפס מקום, וזה לא נכון. בדי שיהיה נרגל בדפתחתן, שלמה העולם תפס מקום? מפני שאין סוף למה ילד נתאף, אז זה בא לדפתחתן. כך צריך ללמוד. אבל על פי זה, אז זה אותו השאלה מה שאלו קודם. אז נגיע כעניין הדפתחתן, או נגיע רק שעל ידי דפתחתן אנחנו יודעים מה זה דפתחתן. אז על פי זה, כאן לא נגיע עניין של דסלים. נגיע כאן בדי להוכיח מה זה דסטחתן. דסטחתן כפי שהוא לעצמו, מה נרגש כאן, סתם עולם תפס מקום. עולם תפס מקום זה לא בסדר. גם בסוף כל הכל מקלוח שלו. כאשר נרגש כאן מהקלוח שלו גם כן. נרגש הדסלים. אז יש כאן הדסלים, אז על ידי זה, היהודים הפשט האמיתי של דסטחתן. שלום, למה? זה הבטחת גם כמצד אינסוף. אבל על פי זה, אז לא נגיע דסלים. זה דבר דדי להוכיח מה זה הבטחת. אבל לא זה כתוב בקרמנו. למה ואיכות ואיכות. צריך לחבר את הבטחת. נגיע שיהיה גילו של דסלים. מה זה נגיע? ועל דרך אותו השאלה, משל קודם. למה צריך נס? בפרש שפה להגיד, טבע עצמו היו שוכחים. שכים שזה לקוש, הכל ברוך המוניק. היה אפשר לשכוח ולחשוב שמצנג מעצמו. ולכן צריך נס. מה זה פירוש? הנס לגלות מה זה טבע. אז זה דבר דדי. אבל מלשון הממורים משמע, שצריך העניין של נס. לא סתם לגלות מה זה טבע. אותו השאלה היא כאן, מה בפנים? צריך להבין,
כי אם שגם דף תחתנו של שבת מצרן סוף, אז הרשלמה של דף תחתנו לכאורה, שיהיה בבגילה, שירגל בגילה בדף תחתנו, וזה שלמת יש, ולאי שנברא עם צדת ממציף יש. אלא, מפרשן סוף לא מלא מלא נקץ. אז על פי זה, מה צריך, מה העניין של דסלין? זה דבר דדין, אבל בדרושים מבואר, תשלם את דתחתנו לשמר בגיל הדסלין. אומר, ב-19, אתם רואים, בעל דרך הדי גדולה לסיבית בנגיע לטבע. אותה השאלה כמו שאומר קודם בנגיע לטבע. אתם תפסים או לא? כן או לא? גם צריך להבין לידוך, מצד שני, לכאורה. מה פירוש? כי אם משין שלמה למלד נקט, אשר דסך תנועה, הלם דרן טוב. הרי, ההרגד למטה יש, כמו שנרגל בדסך, הוא לכאורה למצד דרן סוף, אלא עד רבה, לפי שלאי נרגל בדרן סוף. ואף על כן אמרים, שדה שלמה תהיה שכמש ודסתך, נו די אמיץ. איך זה די אמיץ? מדוע? בפשטס, איך דסתך נראה נרגש, לא מצד שזה אירן סב. נרגש שיש דר, שלגב הלכות העולם תפס מקום, וזה לא נכון. על מה השרש פה שנסוף מלכת הלם? נו, אם נגיד, של עולם לגמרי מצנהג מעצמו, גם כך ישר של הלם. אבל זה לא נכון. מה שהקעת? 9:20. כאן נגמר, נקעת, מפני ש... נשאר קצת כמה זמן. ואם אמרת לכם פעם או לא, בתניה פרק חוף אמרת לכם? בתניה פרק חוף מעניין. כתוב שם ככה. שכברך יוחד ומיוחד כעת כמו לפני הבריאה. אז לא שם ככה. כמי שהיהו לבדי יוחד ומיוחד קדם היא בורם, כך הוא לבדי יוחד ומיוחד אחר שבורם. קודם כתוב קדם היא בורם, מי? אחר כך אחר שבורם ממשים. וזה לא רק הבדל באות, זה פירוש אחר. היא בורם, זאת אומרת, לפני שהם, קדם היא בורם, לפני שהם נבראו. אחר שבורם הפירוש, לאחרי שברא אותם. אל תבוא, נגיד, או בשניהם היא בורם, בשניהם שבורם. אומר, כמו שיהו לבד יוחד ומיוחד, קדם היא בורם לפני שהם נברו, ככה יוחד מיוחד על אחרי שבברות. הוא אומר, פפש זה פשוט מאוד. ושלמדנו קודם, יש בדרך ממילא, יש בדרך הסלפשת. יצהב עושה נברואים. מתי נעשה מציאות יש ממש? כשמתהווה בדרך ממילא, כשמבואי, עדיין העולם לא מציאות ממש, הוא לא תפס מקום. מתי זה יותר מציאות? על דיסה ובדרך הסלפשת. זה משמבואי, זה משמלכין, כפי שלמדנו קודם. כשאלתרבה רוצה להגיד שכעת כמו קודם, מה מתכוונים כמו קודם? לפני הבריאה שבדרך לפני הבריאה של דרך הסלפשות, או לפני הבריאה של דרך ממילא. רוצים להגיד, כמו קודם, כשלא היה שום דבר. אפילו בריאה בדרך של ממילא גם כן לא היה. אז גם עכשיו, מה מתכוונים גם עכשיו, יחד במיוחד? גם לאחרי איזה בריאה. לאחרי בריאה שמשמלקים, לאחרי בריאה שמשמבאי. גם לאחרי בריאה שמשמלקים. שנושא יש ממש. וזה אל תראה במר. כמי שהיהו לבד יוחד מיוחד קדם היא בורם, כמו שיוחד מיוחד לפני הבריאה, אפילו לפני הבריאה שבדרך ממילא, גם זה לא היה.
אז כך הוא יוכל להיות אחר שבורם, אפילו שאחרי שנעשה בריאה ממש. בצלפשוס, אז גם כעת, לאחרי בריאה שבדרך הצלפשוס, לאחרי הבריאה שמשם מלכים, אז הוא יוכל מיוחד אותו דבר כמו לפני הבריאה שמשם מלכים. פשוט פירוש המילה. מה פירוש בריאה בדרך ממילא לבריאה בדרך הצלפשוס? מה פירוש בריאה בדרך ממילא לבריאה בדרך? מה הפירוש בריאה בדרך ממילא ובריאה בדרך מצלפות? כבר דיברנו קודם. כשהוא מעיין את זה בסוגיה, הוא מתעמק, וסק מצלס נייר, גם כאן נעשה משהו. יש שתי בריאות, יש בריאה. אבל מה זה כאן? כאן הנייר בא לא מהעיון. אבל צייר לעצמך שנייר מתהווה מהעיון, זה לא נייר ממש. ויותר רוחני, יותר דק. בדרגה של אורן סוף, אני לא שומע. בדרגה של אורן סוף, למטה עד אין קץ, שייך נבראים? שייך מה? שייך נבראים? שייך מה? לא שומע. נברואים. שייך נברואים. למה לא עד רבה? מפני שהוא לא מוגדר, ולגמרי, שום דבר לא סותר. דבר בפשטס של בן אדם. כשהוא בפשטס, באדם פשטס. אז זה סתירה, זה סתירה. יש דברים סותרים אליו. שהוא לגמרי בתוכו, אז יכול להיות דברים שונים ולא סתר אליו. אתה מבין זה? מצד זה שנוסף, הוא לא... הוא למעלה מכל העניינים האלה. המציאות של העולם לא סתר אליו. אגב, יכול להיות גם. ועד רב, בזה מתבטא גודל המרמות. אמר שוב פעם, על דרך גמרא אמר, גאים רק בכל לבושי שכהינן גבורסת. כאן הביטוי, עד כמה שהוא מרומם, וזה לא נגיע לו שום דבר, עד כדי כך שיכול להיות אפילו, אפילו מציאות יש, וזה לא סתירה. מצד עניין הגילוי שלו, הספשתי שלו, אז עולם בסתירה. אז שם זה העניין שאין עולם, שלא תפס מקום. מצד... מצד זה עניין כפי שהוא מרומם, אז שום דבר לא סתירה. אבל מה? אבל זה לא פירוש. אם זה שנעשה נברא, ונרגש שזה בעצם ככה, לא מצד, אז זה שקר. אבל אם יהיה נרגש בנברא, שלמה הוא יש מפני, הן הן גבורי סוף, אז זה אמת. אז על זה הרבה שר, לכאורה, מה שנרגש בנברא, זה נרגש מצד עצמו, לא מצד אינסוף מה אלא נקץ. אז ישאל כאן שני שאלות, זאת אומרת, משני דדים. אם זה כן נרגש האמת, למה צריך לדסל? אתה מקשיב או לא? אתה מבין משהו? ישאל משני דדים. אם זה נרגש בנברא, מדוע אז הוא יש? מפני שמסדין סוף, מנקד, אז מפיק דסטח, לא מצריך דסל. סתם להוכיח, אז זה לא בעניין. אלא מה? להידח את זה. זה לא נרגש בו, אז זה לא אמס. על זה הולכים ללמוד, שזה לא ככה. זה השאלה, זאת אומרת. לכאורה זה לא נרגל בשם זה.